שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסוודר. בסוודר? לא. אז מה אומרים? הכל בסוודר. אז בוא נגיד ביחד. ברוך השם הכל בסוודר. תודה. רע? ילדים חמודים, הרבה זמן לא נפגשנו ויש לנו עכשיו עוד סיפור. בפעם הקודמת סיפרנו על עקיבא, רועי הצאן. עכשיו אנחנו נספר איך עקיבא למד תורה. אבל אתם יודעים מה? לפני הסיפור אני רוצה לפתוח באיזה שיר מאוד מיוחד, מאוד מאוד מיוחד. בוא נראה מה יש לי בתיק, איזה הפתעה מיוחדת, משהו בצבע אדום. לא. אז באיזה צבע זה? כחול. כחול? בוא נראה. הופ! אמרתי לכם שזה אדום. לא לך, זה כחול. זה לא. זה כן. זה כחול? כן! בוא נשאל את כל הילדים. זה כחול ילדים? כן! שנייה, אז אני אבדוק עוד פעם. אוי, זה באמת כחול. אני יודע מה זה, זה הרמקול שלי. בואו נשמע אותו, איך הוא יודע לשיר. ואנחנו נעשה שיר עם קצת תנועות. מוכנים? כן. בואו נדליק אותו. ילדים חמודים, הסיפור כך היה. לפני הרבה שנים היה איש אחד שהיה רועה צאן וקראו לו עקיבא. ועקיבא רצה ללמוד תורה. אשתו כל הזמן אמרה לו, אני רוצה שתלמד תורה. אז עקיבא הלך בדרך והנה הוא הגיע למעיין. מעיין זה מקום שיוצא מים מההר. והוא רואה שיוצא מים. טיף, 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 טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה. הסתכל עקיבא למטה, והוא ראה שיש למטה אבן. הרים עקיבא את האבן והוא ראה שיש באבן חור. ממה נהיה החור הזה? הסתכל טוב עקיבא וראה שיש טיפות שמטפטפות על האבן. טיף, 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 טיף. אוי, אני לא מבין. הסתכל עקיבא וחשב, איך זה יכול להיות שמים עושים חור באבן? ילדים, תעזרו לי. מה יותר חזק? אבן או טיפת מים?
אבן. אבן. אז איך זה יכול להיות שאבן כל כך חזקה, כזאתי, נהיה לך חור ממים? מוזר, נכון? כל היום תפצש המים. יפה. חשב חשב עקיבא, והבין מה שאמרת. אמר, למה נהיה חור? כי המים תפטפו עוד ועוד ועוד. תעשה את זה יותר. כל היום וכל הלילה. עוד יום ועוד יום ועוד יום. שנה, שנתיים, שלוש שנים. עד שהמים הצליחו לעשות חור באבן. חשב עקיבא ואמר, אם המים יכולים לעשות חור באבן, הקשה, אז גם הלב שלי שהוא קשה, כמו אבן, אם אני אלמד תורה, אז התורה היא כמו טיפות של מים, ועוד טיפה, ואני אלמד הרבה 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 תורה, בסוף הלב שלי ייפתח, והמים, התורה תיכנס פנימה. חשב רבי עקיבא אמר, מיד, עכשיו, עכשיו אני אלך ללמוד תורה, וככה אני אלמד הרבה הרבה תורה, עד שאני אדע את הטוב טוב טוב. הלך עקיבא אל הבית, ואמר לאשתו, שאל אותה, את מרשה שאני אלך ללמוד תורה הרבה זמן? כן. הלך עקיבא, והלך לבית המדרש, שם לומדים תורה. התיישב עקיבא לשיעור ללמוד, והוא שמע את הרב מדבר, הוא לא הבין כלום. הסתכל בחומש, אולי אני אנסה לקרוא מהחומש. פתח את החומש, אני לא מבין, אני לא מצליח לקרוא. אני לא יודע את האותיות, מה אני אעשה? יש לי רעיון. אני אלך לגן של הבן שלי, אני אלמד שם אותיות. הלך עקיבא ביחד עם הבן שלו, קטן, בן 3, והם ישבו ביחד, ועקיבא הסתכל מצד אחד, והבן שלו הסתכל מצד שני, והם למדו, הנה א', וזאת ב', והאות הזאת ג', וככה הם למדו ולמדו, עד שעקיבא ידע את כל האותיות. גם אתם יודעים ילדים את האותיות? כן. איזה יופי. וכך למדו את האותיות, ואז עקיבא למד לקרוא את הניקוד, ואז הוא ידע לקרוא מילים, ואחרי זה ידע לקרוא סיפור. הוא התחיל לקרוא את הסיפורים של התורה, ואז הוא למד את כל התורה, ואז הוא למד עוד את כל הספרים ואת כל החכמים, והוא למד הרבה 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 תורה, עד שיום אחד הוא כבר לא היה עקיבא רועי הצאן, הוא כבר נהיה חשוב וחכם, וכבר כולם קראו לו רבי עקיבא. אחרי 12 שנה שרבי עקיבא כבר למד הרבה תורה והיה לו המון המון תלמידים, הלך רבי עקיבא הביתה. אבל בסוף הוא לא הגיע הביתה, זה סיפור אחר. הוא חזר ללמוד עוד 12 שנה, ואחרי 24 שנה כבר היה לו מלא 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 תלמידים. כולם ליוו אותו וביחד הם הלכו הביתה. ואז רבי עקיבא הלך לישון, וכל התלמידים מסביב, והלכו לירושלים. ומי בא לקראתו? או יותר נכון, באה לקראתו? רחל, אשתו. וכשהיא התקרבה, אז לא נתנו לה לעבור ודחפו אותה. אז רבי עקיבא אמר, תזוזו לצד, תתנו לרחל להיכנס. מה, מי זאת? אני אגיד לכם מי זאת. זאתי אשתי, רחל, ובזכותה אני הלכתי ללמוד תורה. אז תדעו לכם שכל התורה שלכם וכל התורה שלי הם שייכים לרחל. כי היא אמרה לי ללמוד תורה. שלי ושלכם, שלה.
ואז רבי עקיבא היה מאוד עשיר וחכם וגדול וחשוב, אז הוא קנה לרחל את מה שהוא הבטיח לה. ילדים, אתם זוכרים מה? ירושלים של זהב. ירושלים של זהב. הוא הביא לה תכשיט כזה מיוחד, ירושלים של זהב. זה היה רבי עקיבא. אולי בפעם אחרת נספר לכם עוד סיפור על רבי עקיבא, אבל את זה נשאיר לפעם הבאה. עכשיו כבר ממש מאוחר, ואנחנו צריכים להיפרד. אז אני רוצה להגיד לכם, וגם אתם תגידו לי, תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה יואל. לא שומעים. עוד פעם. תודה רבה יואל. אני אגיד ותחזרו אחריי, טוב? תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה. להתראות ילדים מתוקים. להתראות יואל. שלום.